מה נשמע? מה קורה? או, את הרמב"ם. אולי יש פה צמד חדש. אנחנו מתוארים. אורבניקה, קמפיין חדש משותף. כן, כיף גדול. כיף, ומרגש. אני זאת שנה ראשונה, וזה בכללי הקמפיין הראשון שלי יחד עם אורבניקה, והם צילום ראשון, וכיף ממש, ומאוד מאוד מרגש. כולם מדברים על סטטיקה חדש, תן לי סקירה ככה של היומיים האחרונים בחייך. הייתי פה, היומיים האחרונים. האמת שזה בא לי גם טוב ממש, כי כל הדבר הזה עם אורבניקה קורה לי בדיוק אחרי כל הסרט וזה, אז דווקא מרגיש שאני פה עם אנשים טובים שאוהבים אותי, זה משהו שאני נהנה לעשות, מנקה לי את הראש, כיף. מעניין אותי לדעת למה בסרט כל כך הדגשת שאתה רוצה שיכירו את הסטטיקה חדש. מאיזה חלק בישן כל כך רצית להיפרד? זה לא שרציתי להיפרד, אני פשוט הייתי חייב למצוא משהו חדש בי, כדי שיהיה לי נוח ליצור. כאילו בסוף אני מכיר את החיים שלי כסטטיק, בסטטיק ובנן, ככה הכרתי את זה. ואני הייתי צריך למצוא משהו חדש, אז הייתי חייב להכיר לכם אותו. ראית את הסרט? כן. מה חשב? האמת שכן. חשבתי שזה סרט מרגש. הוא קשה קצת גם לצפייה, נראה לי. אני בעיקר שמחתי שרואים בסטטיק איזשהו משהו, איזשהו צד אחר, שלא נראה לי שהכירו או ראו בו. אפשר להגיד שגדלת על סטטיק ובנאל באיזשהו אופן? כן, חד משמעית. ברור. די. כן. נשבר משהו כמעריצה? בגלל שזה היה באמת הצמד הדי ראשון שעשה פה משהו מאוד מאוד גדול, הם הביאו את הפופ לארץ, הם הביאו משהו חדש שלא היה פה. נראה לי שזה כן היה עצוב לכל מי שאהב את המוזיקה שלהם. זה כן היה קצת עצוב, אבל זה גם שמח. כל אחד הולך לכיוון אחר, ואפשר לקחת גם הם לבד, והם ימצאו וגלו את עצמם לבד. בנאל חסר פה על הסט ברמה האישית? בנאל תמיד חסר לי בחיים ברמה האישית, כן? תמיד כאילו עצוב לי שהוא לא איתי. אבל it is what it is. אגב, ראינו שהוא הגיב לך, הוא כתב סטורי ו... שהוא ריגש אותי מאוד עם זה. זה היה באמת מחמם את הרבה, בטח. הוא גם פנה אליך ברמה האישית אחר כך? לא, אבל בסדר. זה לא הרגיש את האסטרטגיה? לא, לא. אני מכיר את בנאל, אני רוצה לחשוב שזה היה באמת להתרגש בשבילי. זה לא סוד שגם התחושה כרגע היא שאתה במקום קצת יותר טוב משלו, זה כואב לך עליו? קודם כל, אני לא חושב שצריך לחוב עליו, כי הבנתי שהוא עובד על מוזיקה חדשה, אז אני לא חושב שצריך, כאילו, אני לא חושב שבנאל מסכן. בנאל זה עדיין בנאל, מאוד מוכשר, הוא יודע מה הוא עושה. אז לא כואב לי עליו. אני חושב שעוד מוקדם, עוד מוקדם לדעת מי במצב, כאילו, כמה טוב המצב של כל אחד זה עוד מוקדם. איזה דברים אתה מבין שאתה יכול להוציא עכשיו לאור, שכשהיית חלק מהצמד הזה, חשבת ואמרת שהם צריכים להישאר בגדר חלומות? שיר רק שלי ושל אגם. יס, כן. לדוגמה. יש חשש שההצלחה שלך לבד תהיה פחות מסחררת? לא חושבים על הצלחה, חושבים על המוזיקה, בייבי סטפס, הכל בייבי סטפס. קודם אלבום, הצלחה זה מילה גדולה. בוא נחשוב על היום, מחר, עוד שבוע. איזה טיפים יש לך לתת לו כאחד שפוצח בקריירת סולו? אני בטיפים? נדעתי מה זה להיות סולו. זה אחרת, אבל זה כיף וזה חדש, ונראה לי שאתה לא צריך טיפים, נראה לי שגם עדיף שתגלה את זה כזה לבד, את הלבד. טוב, את אומרת לפני מופע, אחד שלמה, ביג. נכון, זה בגדול הצעד הכי חשוב ומרגש שעשיתי אי פעם בקריירה שלי. חיכיתי לזה כל השנים, והכל מתנקז לרגע הזה, ונראה לי שזה הזמן שלי להמריב. נועה קירל אומרת בראיון לפני יומיים, שהיא לא מתחרטת על האמירה השנייה במחלוקת, נקרא לזה ככה, שהיא אמרה בראיון עם הסוכן שלה. את סולחת למרות זאת? אין לי שום דבר על מה לסלוח, ברור שאני סולחת. לא היה שום דבר לדעתי שאני חושבת שהיא צריכה להתנצל עליו. זה הדרך שלה, והמילים, והדרך שהיא בחרה להתנהל בה. אני יודעת שלא הייתי מתנהלת ככה, בטח לא המנהלים שלי, אבל הכל טוב, נראה לי שעשו מזה יותר מדי ביג ממה שזה. איזה טיפ יש לך לתת לה להתרחקות ככה מחברה כזאת קרובה? וואו. וואו, את כאילו, את עושה אותנו צמד. בואי, כל טוב. מאחור. יש מצב שבאמת נראה אותך עם צמד חדש? כנראה שלא. אני אגיד לך למה אני שואלת, כי בסרט אני זוכרת שאמרת ש... בתחילת דרכו של סטטיק, זה לא עבד כל כך לבד, ובגלל זה בנאל נכנס לתמונה. כן. מה עכשיו יעבוד לבד?
כאילו, למה שזה עכשיו יבוא לבד? קודם כל, אין שום סיבה טובה לזה, כאילו, זה לא שאני יכול להגיד לך למה, אני יכול מאוד לקוות שזה יקרה. אתה כבר במקום ששמח שהרעידות אדמה האלה קרו לך, שאתה עדיין עובר אותן. אני לא שמח, אני פשוט מבין שהחיים קורים, וזה החיים, כאילו... את יודעת, כמו שלא יודע, הציעו לי את התוסף טאנוס, אני שמח מזה? לא, זה חלק מהחיים. מה אני יכול לעשות? אנחנו עוברים דברים בחיים. אני שמח ששרדתי, גם את התוסף טאנוס וגם את השערות האלה. שמח ששרדתי, אני שמח להיות פה.